שלום לכולם, אני רווית. בסרטון הזה אני אספר לכם על עצמי קצת. אז אני בת 24, לפני שנתיים סיימתי את לימודי הסיעוד הווטרינרי שלי, ואני עובדת במרפאה וטרינרית קטנה באזור. לפני שנה וחצי התחלתי את הלימודים לתואר ראשון שלי לביולוגיה, מדעי החיים. אני כבר שנה ב'. זה משהו שתמיד רציתי לעשות, ואני מאמינה ב... להגשים חלומות. יש לי שני בעלי חיים, זה צ'ופה, הכלבה הצעירה בנפש, היא בת 16. היא איתי מאז שהיא הייתה בת חצי שנה, מאז שאני זוכרת את עצמי, יש לי אותה. ביחד איתה הצטרף למשפחתנו חתול בשם בנדיט. הוא שובב, לכן קוראים לו ככה. מצאתי אותו ואת האחים שלו כשהם היו בני 3 שבועות. אכלתי אותם עם בקבוק, הם קיבלו השגחה צמודה ככה, אז היה עוד חורף ולא מצאנו לו בית, אז החלטנו להשאיר אותו. והוא חתול מדהים, שובב, שמן, אבל זה כיף. תאמצו בעלי חיים, זה ממש כיף. הערך שאני בחרתי לדבר עליו זה שוויון הזדמנויות. אז אם אתם מעוניינים לשמוע למה בחרתי את הערך הזה, אתם מוזמנים לעשות לי לייק, להצביע לי, לעקוב אחריי גם בפייסבוק וגם באינסטגרם. בסרטון הבא אני אספר לכם למה בעצם בחרתי את זה ומה אפשר לעשות. אז תודה רבה.